אדוני היושב-ראש, כבוד השרים, כנסת נכבדה, החוק המונח לפנינו נועד, כמו שכבר נאמר פה על ידי רוב הדוברים, לאפשר למשפחה, ופה אני פותח סוגריים, לא רק לנשים, גם לילדים וגם לבני זוג מאותו מין, לחיות חיי שגרה נורמליים, מוגנים מאלימות ומאיום. אני מאמין כי לאחר שנלמד ונרכוש ניסיון, נוכל לשפר עוד יותר את החוק ואת המכסות. אני רוצה להודות לצוות הוועדה, מירי ואיילת, שהיו אחראיות על ניסוח החוק תוך השקעת מחשבה ויכולת מקצועית ראויה לחיקוי, הדרך שבה הם עבדו מול משרדי הממשלה ומול הארגונים השונים ראויה לחיקוי. ללאה, מנהלת הוועדה, שמצאה תמיד את הדרך איך לגייס את כולם לדיון, לקוטי, דובר הוועדה, שידע ברגישות לעדכן את הציבור כל פעם במה שהיה נכון לעדכן באותו רגע. חבריי חברי הכנסת, זה לא היה פשוט, אבל אני מאמין שזה היה כדאי. תודה רבה.